בוקר טוב, מה שלומכם? אני רוצה לחלוק כאן כמה מחשבות, אבל אני מקווה שיש לכם... זה לא קשור לראיית חשבון בכלל, בסדר? אני יכול להוריד את זה? זה לא משבש את ה... מה? לא לסגור לגמרי. בסדר, זה לא... כן. יש אירוע שמתרחש היום בהרבה מאוד מדינות, במקביל, כאילו בלי קשר. בברזיל, בארגנטינה, בפולין, בהונגריה, בצרפת, באנגליה, באיטליה קצת פחות, בשוודיה, בישראל, בארצות הברית, וזה עליית הכיתוב הפוליטי. רק נגדיר כיתוב לרגע אחד. כיתוב פוליטי זה זינוק בסוג מאוד מסוים וספציפי של שנאה. זאת אומרת, אם אתה שונא מישהו בגלל צבע העור שלו, יש לזה שם, מה זה? זאת גזענות. אם יש לך בעיה עם מישהו בגלל מי שהוא אוהב, בגלל הנטייה המינית שלו, גם לזה יש שם, מה זה? זה הומופוביה. אם אתה שונא מישהו בגלל שהוא שמאלני, או בגלל שהוא תומך בטראמפ, הסוג הספציפי הזה של שנאה, אני שונא אותך בגלל הפוליטיקה שלך, זה סוג השנאה, זה כיתוב, או זה סוג השנאה שמשגשגת בחברה מקוטבת. עכשיו, הדבר המעניין הוא שעל פי כל המדדים, בהרבה מדינות בעולם, הסוג הספציפי הזה של שנאה נמצא בעלייה בהרבה מדינות ובמקביל. מה שהופך את האפקט המצטבר של כל המדינות המקוטבות, זה מייצר איזשהו משבר שהוא גדול מסך המדינות, זה משבר של המערב עצמו. מה שאני אעשה בהרצאה הזאת, היא מאוד מאוד יומרנית, היא מחולקת בעצם 3 הרצאות קצרות, כל אחת ברבע שעה. בהרצאה הראשונה של הרבע שעה אני אנסה להתבונן בתופעה הזאת מגובה הדשא, אחר כך מ-20,000 רגל, וההרצאה השלישית מ-100,000 רגל. אם בגלל קוצר זמן אני לא אגיע לשלישית, אז בסדר, אז נסתפק ב-20,000 רגל. סבבה, זה הדיל, בסדר? בחברה מקוטבת מתרחשים 2 דברים במקביל. מצד אחד השנאה בין הצדדים של המתרס הפוליטי, השנאה גדלה, ובהחלפת מהלומות בין הצדדים השונים, החלפת המהלומות נהיית יותר ברוטלית ובקצב יותר גבוה. זה תהליך אחד שקורה, נקרא לו תהליך אופקי, בין הימין לבין השמאל, בין הרפובליקנים לבין דמוקרטים, זה אופקי. השנאה עולה, וכל אחד שובר את החוקים, כאילו יותר מעקם את החוקים ושובר את החוקים כדי לפגוע בצד השני. זה מתרחש ברמה האופקית וזה קורה בכל העולם. ברמה האופקית. ברמה האנכית, לא ביחסים שבין נקרא לזה הימין והשמאל, אלא ביחסים שבין האזרחים לבין המוסדות, בתי המשפט, הפרקליטות, המשטרה, סוכנות הביון, הרגולציה, בין האזרחים לבין המוסדות, מתחיל להתגבר מידת החשדנות, ונוצר משבר אמון. אז הגיאומטריה של הכיתוב היא כזאת. ברמה האופקית יש עלייה של שנאה, ברמה האנכית יש משבר אמון. וכשמחברים את הגיאומטריה של הכיתוב, אז מה יוצא? יש אסקלציה במריבה, אבל ככל שיש אסקלציה, ואז צריכים להגיע מוסדות ניטרליים מלמעלה כדי להרגיע את המריבה, אבל הם לא יכולים להרגיע את המריבה בגלל שאין יותר אמון בהם. בגלל שהם נתפסים חלק מהכיתוב, חושדים בהם, אתה בצד הזה, לא אתה בצד הזה, ואז יוצא שיש רק מנגנוני אסקלציה, בלי מנגנוני קירור. זאת אומרת, הרבה מדינות בעולם, בתוכם ישראל, אנחנו יושבים ברכב שמאיץ לקראת תהום, ודווקא אז מאבד את הבלמים שלו. זה נשמע מפחיד, וזה אכן מפחיד. אני רוצה רגע לתת כאן תחזית שאני מאוד מקווה שאני אתבדה. כרגע התהליכים האלה קורים בהרבה מדינות בעולם, אני אתמקד רגע בארצות הברית, אבל זה קורה גם אצלנו ובעוד מדינות.
זה משבר פוליטי, חברתי, הולך ומחריף ללא בלמים. אבל המשבר הפוליטי מתרחש ללא שיש במקביל משבר כלכלי. אני רוצה לשאול אתכם, תדמיינו מה יקרה אם בתוך האקלים הפוליטי הרעיל, חסר האמון ומלא השנאה הזה, אם לזה מצטרף משבר כלכלי. 2008 כזה, או אולי חמור יותר, אם ה-AI זה אכן בועה שתתפוצץ ותרסק את כל... וזה עשוי חמור מ-2008. מה יקרה? במהלך המלחמה חששנו מהתלכדות הזירות. לכל אחד היה בראש את תרחיש האימה, מה היה קורה אילו, בזמן שהחמאס תקף מהדרום, מה היה קורה אילו מה? חיזבאללה היה בא מהצפון. מה היה קורה אילו היה התלכדות הזירות? אני רוצה לשאול, מה יקרה אם יהיה התלכדות המשברים? אם למשבר הפוליטי יצטרף משבר כלכלי. בואו נחשוב על זה רגע אחד. אחד מהמנגנונים הפסיכולוגיים הכי בסיסיים של בני אדם, זה שבני אדם לא אוהבים לחוות חרדה. מבין מנעד האמוציות שלנו, חרדה זה רגש שאנחנו מאוד לא אוהבים לחוות. יש אמוציה אחרת שאנשים מאוד אוהבים לחוות, שזה זעם. זעם זה רגע שכשאתה חווה אותו, אתה מרגיש ודאות, אתה מרגיש צודק, אתה מרגיש עליונות על אותו אדם או קבוצה או אנשים שאתה מאשים אותם וזועם עליהם. זעם נותן לאנשים היי, ואחרי שאנשים חווים היי, כשההיי מתפוגג, מה הם רוצים? עוד. הבעיה היא שפסיכולוגית, בני אדם יודעים איך להפוך את האנרגיה של החרדה לזעם. ולכן, עכשיו, בואו נחשוב את זה עכשיו. זה ברמה הפסיכולוגית. ברמה החברתית, החברה לא מדברת ברגשות. היא מדברת בנרטיבים, בסיפורים. יש משבר כלכלי, אתה נמצא באי-ודאות, אתה נמצא בחרדה, פיתחו אותך מהעבודה, אתה לא יודע מה יהיה החודש הבא, יש הרבה חרדה. עכשיו יש לך כמה סיפורים אפשריים להסביר את הסיטואציה. אופציה אחת, אולי הבעיה היא אצלך. ואז פסיכולוגית אני צריך לחרדה להוסיף מה? אשמה. פסיכולוגית זה לא דיל מדהים. אופציה שנייה, למה המצב קשה? לפעמים העולם הוא שרירותי, רנדומלי. קורים דברים, לא בשליטתי, לא בשליטת אף אחד. יש אלמנט של מזל רע בעולם. אם אני הולך על הנרטיב של השרירותיות והרנדומליות, מה זה עושה לחרדה שלי? מגביר אותה. ואופציה שלישית, כל הבעיות שלך, אתה יודע למה זה? אופציה שלישית זה ה-politics of blame, פוליטיקה של האשמה, למצוא קבוצה ולהאשים אותה בבעיות שלך. הסיפור הזה הוא מפתה, כי הוא מאפשר לי לעשות את האלכימיה הפסיכולוגית של המרת חרדה בזעם. לאורך ההיסטוריה, כשאנשים עשו את התרגיל הזה של למצוא סיפור שמאפשר לי לעבור מחרדה לזעם, כמעט תמיד, מי הייתה הקבוצה שבגללה כל הבעיות שלנו? היהודים. זאת אומרת, אני לא יודע אם יהיה משבר כלכלי, אבל אתם הכלכלנים. יש סבירות לא נמוכה שאנחנו בבועה עכשיו. יש סבירות לא נמוכה שאחרי כל השנים של העליות, כל השנים הטובות האלה, אולי עכשיו יבוא תיקון מסיבי ותיקון ברוטלי, רק בניגוד ל-2008, המשבר הכלכלי לא נפל על משבר פוליטי. היה אמון במוסדות, ב-Federal Reserve, בנגיד הבנק, שיעשו את כל העסקים שהם עשו כדי לחלץ את כל הסיפור של 2008. עכשיו אנחנו לא שם. התלכדות המשברים, זה בעיניי אחת מהסכנות האסטרטגיות הגדולות שיש היום במערב, וזאת השלכה דרמטית, קטלנית, מאיימת ומפחידה של הכיתוב הפוליטי. עד כאן ההרצאה הראשונה. להמשיך?
זה נהיה יותר גרוע, זה הבעיה. אני אתאפס רגע עכשיו ל-20,000 רגל. מה קרה? מה יש במים? מה יש באוויר שכל העולם נהיה מקוטב עכשיו? מה יש באוויר שהעולם נהיה מסוכן עכשיו על פי האנליזה שעכשיו הצעתי? ואגב, הסכנה היא לכל העולם, להרבה חברות בעולם. אני רק אומר, היסטורית, מי שצריכים להיות עירניים לסכנות האלה, זה אלו שהיסטורית הם הסיפור שבאמצעותו ממירים חרדה בזעם. כאילו אנחנו רואים זה כבר ניצנים, זה היום, נכון? אתם מרגישים שיש עלייה של האנטישמיות בעולם כבר היום, וזה לפני המשבר הכלכלי. זה רק המשבר הפוליטי. אבל מה יש במים? מה יש במים? מה קרה כאן בעולם? שעברנו לפוליטיקה של האשמה, לא פוליטיקה של פתרון בעיות, אלא פוליטיקה של האשמת מישהו בבעיות, ואז אתה חושב שאתה תשבור אותו, תתקוף אותו, אתה בעצם פותר את הבעיה שלך. האילוזיה הזאת, האשליה הזאת, רווחת היום מאוד בעולם. מאיפה זה מגיע? מאיפה הכיתוב מגיע? מאיפה משבר האמון הסימולטני מגיע? מאיפה הכיתוב מגיע? עכשיו תראו, לכל מדינה יש הסבר מקומי, זה בגלל הדמות הזאת או הדמות הזאת, אבל כשאתה רואה שתופעה קורית במקביל בהרבה מדינות, צריך לשאול, אם זה עוד צירוף מקרים אחד גדול, צריך לשאול מה יש במים. אז אני רוצה להציע מבט על הנקודה הזאת. זה בעצם לא 20,000 רגל, זה 50,000 רגל. הבריאות של חברה, הבריאות המנטלית, הפוליטית של חברה, היא תלויה בסביבת האינפורמציה שבתוכה היא חיה. תחשבו על אינפורמציה כעל דיאטה. יש לכל אחד מאיתנו דיאטה קולינרית. אכלתי פה עוגת קינמון לפני שנכנסתי. בניגוד לדיאטה שלי. זאת דיאטה קולינרית, ויש לכולנו דיאטת אינפורמציה. שדיאטת אינפורמציה זה לא מה אתה מכניס לגוף שלך, אלא מה אתה מכניס למיינד שלך. וכשם שהבריאות הפיזית שלנו תלויה בדיאטה הקולינרית שלנו, אם היא מאוזנת, אם היא כל השאלות שהאלה, הבריאות המנטלית שלנו והפוליטית שלנו תלויה בדיאטת האינפורמציה שלנו. מכיוון שכך לאורך כל ההיסטוריה אנשים הבינו משהו, אנשים הבינו שמי שקובע את כיוון הזרימה של האינפורמציה, מי שקובע, תחשבו על, או אולי דימוי אחר, אנחנו נושמים אוויר באטמוספירה, אבל אטמוספירת האינפורמציה גם אותה אנחנו נושמים למחזור הדם המנטלית שלנו. מי שקובע את האטמוספירה של האינפורמציה, את דיאטת האינפורמציה של אנשים, הוא זה שקובע את כיוון התנועה של ההיסטוריה. תחשבו על האורחים של התנ"ך, שאנחנו לא יודעים מי הם היו. אנחנו לא יודעים מי הם היו. אבל האורחים של התנ"ך, כשהם החליטו שספר מסוים לא נכנס לתנ"ך, בהחלטה הזאת הם שינו את סביבת האינפורמציה של הציביליזציה המערבית, הם קבעו את האופי של הציביליזציה היהודית, הנוצרית, המערבית. כמרים בימי הביניים הבינו את זה, שהם צנזרו ספרים, הבליטו ספרים אחרים. הם הבינו שמי שמעצב את סביבת האינפורמציה של החברה, מעצב את האופי של אותה החברה. עכשיו, היסטורית אנחנו תמיד חושבים על היוצרי האינפורמציה כאל השחקנים המרכזיים. הנביא ישעיהו ולא העורך של התנ"ך. ליאונרדו דה וינצ'י ולא תמיד יש קריזמה ליוצרים ואנחנו לא מודעים לעורכים. אבל מי קובע איך נראה נהר המידע המשותף שעליו שטה הציביליזציה האנושית? מי קובע יותר, היוצרים או העורכים? העורכים לא רק קובעים מה נכנס ומה יוצא, הם גם קובעים מה המינונים, והם קובעים מה הסדר, והם קובעים מה הפריימינג. אני זוכר לפני כמה שנים, הגיע לבית שלנו צוות צילום של איזשהו סרט דוקומנטרי שעשו בארצות הברית, והבנות שלי, פעם ראשונה, זה היה משהו ענק כזה, והם ראיינו אותי איזה 4 שעות, ואז יצא הסרט כעבור איזה 2 שנתיים.
הבנות שלי נזכרו באירוע הדרמטי שבאו עם כל הצוות הענק הזה לבית, וידעו שהתראיינתי הרבה, אז ככה חשבו שאני השחקן מרכזי בסרט הזה. אז הן מתיישבות לראות את הסרט הדוקומנטרי, ואיפה אבא, ואיפה אבא. בסוף איפה היה אבא? איזה חצי משפט אגבי. מי קובע את סביבת האינפורמציה שלנו? היוצרים או האורחים? הם קובעים את המינונים, האורחים? הם קובעים את הסדר, כן? מה מופיע בשער ומה בתחתית העמוד השמיני. הם קובעים את הפריימינג, מה הכותרת, מה הזווית צילום. את האורחים אנחנו לא מכירים. אבל הם אלו שמעצבים את סביבת האינפורמציה שבה חיה החברה ושקובעת את האופי ואת האישיות של החברה. למה אני עושה את כל ההקדמה הזאת על ההבדל שבין יוצרים לבין אורחים? כי לפני 15 שנה קרה משהו בעולם באופן שבו אנחנו צורכים אינפורמציה. מאז 2013 רוב האנשים במערב צורכים את האינפורמציה שלהם על העולם. מאיפה? מרשתות חברתיות. שהמשמעות של זה היא שאם פעם אנשים חיפשו אינפורמציה, היום אינפורמציה מחפשת את האנשים. שזה אומר שהסרטונים שאתם רואים, מישהו בחר את זה עבורכם. המאמרים שאתם קוראים, הפוסטים שאתם קוראים, מישהו כבר מיין את זה, ובחר את זה, והגיש לכם באופן פרסונלי ובאופן אישי עבורכם. מי עושה את זה? מי עושה את זה? מכונה לומדת. מכונה לומדת, בינה מלאכותית, שלומדת את ההתנהגות הדיגיטלית שלכם, ולפי ההתנהגות שלכם, דוחפת לכם אינפורמציה. זאת אומרת שקרה משהו מוזר לפני 15 שנה. אנשים, בינה אנושית עדיין יוצרת אינפורמציה, אבל בינה מלאכותית היא העורכת של האינפורמציה, העורך הראשי שסביבת האינפורמציה שבה חיי האנשים במערב זה בינה מלאכותית. שזה אומר שלפני 15 שנה קרה משהו דרמטי שאנחנו עוד לא הפנמנו אותו. לפני 15 שנה האנושות חצתה רוביקון קוגניטיבי. לראשונה, בינה שאיננה אנושית מעצבת את סביבת האינפורמציה של הבינה האנושית. אם אתם מקבלים את כל ההנחות שהבריאות של חברה תלוי באינפורמציה שאותה היא צורכת, ושהיום ושהאורחים קובעים את סביבת האינפורמציה, הנחה מספר 2, ושכיום העורך הראשי זה בינה מלאכותית, אז אנחנו צריכים להבין שהעולם שאנחנו חיים בו, כולם מפחדים מעולם שבו בעתיד הבינה המלאכותית תשתלט על האנושות. אני רוצה לטעון, צריך להתעדכן, זה כבר קרה. על פי איזה קריטריון הבינה המלאכותית, העורך הראשי של האינפורמציה שבו אנחנו חיים, על פי איזה קריטריון העורך הראשי ממיין אינפורמציה ומדביק לנו אינפורמציה? על פי איזה קריטריון? אין לו אג'נדה פוליטית. הוא לא שמאלני, הוא לא ימני, הוא לא זה, אין לו אג'נדה. יש לו אג'נדה כלכלית. מה האג'נדה של העורך הראשי, של הבינה המלאכותית שמצמידה לנו אינפורמציה? שבוררת ובוחרת עבורנו אינפורמציה, סרטונים, מאמרים, whatever. על פי איזה קריטריון? הוא שואל רק שאלה אחת. מה מבין כל פיסות האינפורמציה האלה תמשוך תשומת לב מהתודעה של האדם שיצרוך את זה, שיקרא את זה? למה זה? אתם יודעים למה? מה מודל הרווח של התאגידים הללו? טיק טוק, מטא, איקס, אינסטגרם זה מטא. מה מודל הרווח שלהם? מה מודל הרווח? מה? הם בעצם חברות פרסומות, ומודל הרווח שלהם הוא כזה. ניסח את זה טים וו מאוניברסיטת קולומביה. סחר בתשומת לב. מודל הרווח הוא שהם לוקחים תשומת לב מהתודעה שלנו, אייבול שאנחנו על המסך, לוקחים תשומת לב ומוכרים אותו למפרסמים. זה האירוע הכלכלי שקרה כאן.
אחרי המהפכה התעשייתית, או 100 שנה אחרי המהפכה התעשייתית, שפתאום גילו שנפט זה הרבה כסף, אז תאגידי נפט חוצבים באדמה כדי להוציא משם נפט, כי זה שווה כסף. מאז המהפכה הדיגיטלית, אם המהפכה התעשייתית הובילה למוניטיזציה של הנפט, המהפכה הדיגיטלית מובילה למוניטיזציה של תשומת לב. ואם אחרי המהפכה התעשייתית, או 100 שנה אחר כך, חברות קודחות באדמה להוציא משם נפט, אחרי המהפכה הדיגיטלית, חברות קודחות איפה? בתודעה שלנו, כדי לשלוף משם את הנפט החדש, תשומת לב אנושי, יש רק הבדל בטכניקת השאיבה. איך קוראים לדבר הזה ששואב נפט, שקודח ושואב נפט מהאדמה, איך קוראים לזה? שכחתי את השם פשוט. של החברות נפט, מגדל... איך קוראים לזה? מגדל קידוח? איך? חרגול קוראים לזה? אוקיי, חרגול, ככה אמרתי נכון? כן. אז כאילו, מכשיר השאיבה של תאגידי נפט זה החרגול. מכשיר השאיבה של תאגידי תשומת לב, טיק טוק, מטא זה תאגידי תשומת לב. מכשיר השאיבה שלהם זה בינה מלאכותית. רק מה הבעיה? אם דיאטת האינפורמציה שלנו מלאה בסוג ספציפי של אינפורמציה ששואבת תשומת לב. יש בעיה, יש תורפה אנושית, איזה סוג של אינפורמציה שואבת את התשומת לב שלנו? עשו תרגיל. נותנים לאנשים לראות 20 פרצופים של אנשים. ולזהות את הרגשות שהפרצופים מביעים. פרצוף אוהב, פרצוף שונא, פרצוף זועם, פרצוף סקרן, פרצוף מופתע, ולראות כאילו לאנשים יש דירוגים שונים ביכולת שלך לקרוא פרצופים של אנשים. אבל אז לקחו את אותו מבחן ונתנו לאנשים, אני לא זוכר כמה זמן, אבל מעט מאוד זמן, בוא נניח של 1.5 שנייה, לעבור על כל 20 פרצופים. ואז שואלים אותם, מה ראיתם? כשיש לך רק 1.5 שנייה, אף אחד לא רואה את הפרצוף האוהב, או את הפרצוף העצוב, או את הפרצוף המופתע. מה כולם רואים? את הפרצוף הזועם. אפשר להבין את זה אבולוציונית. אחד מאבות אבותינו, נניח הומו הביליס, לפני 2 מיליון שנה הולך בסוואנה של אפריקה. פתאום הוא רואה נמר. ונניח שיש לו גנים שהופכים אותו לטיפוס רואה טוב, יש לו חושים אסתטיים מאוד רגישים, הוא מסתכל על הנמר, והדבר הראשון שהוא שם לב עליו זה הפרווה. הוא רואה איזה פרווה יפה. מה קרה לגנים של הטיפוס הזה? אגב, יכול להיות שהיו לו חיים טובים, הוא רק ראה יופי וכל זה, אבל מה קרה לגנים שלו? אני אגיד לכם מה לא קרה להם. הם לא שרדו את הברירה הטבעית. הם לא הגיעו לחדר הזה. אף אחד כאן לא ירש את הגנים המתפלאים, האסתטיים. אבל תחשבו עכשיו מישהו אחר. הולך בסוואנה של אפריקה, רואה נמר, והוא לא רואה כלום חוץ את השיניים החדות. מה קרה לגנים שלו? הם שרדו את הברירה הטבעית. וכל מי שיושב כאן באולם, אנחנו היורשים של הגנים שהרדארים קולטים קודם כל זעם. עכשיו, זה תהליך אבולוציוני. מי מכיר את החולשה האבולוציונית הזאת, שאנחנו רגיש שזעם מושך לתשומת לב שלנו יותר מכל אמוציה אחרת? מי מכיר את החולשה האנושית הזאת? הבינה המלאכותית גילתה את זה. עצמאית, אוטונומית. אף אחד באמת לא אמר תפחית את האנשים. האלגוריתמים קיבלו הנחיה אחרת. איזה הנחיה? תמשכו כמה שיותר תשומת לב. הבינה המלאכותית עצמאית גילתה את התורפה שזעם מושך תשומת לב ודוחפת לדיאטת האינפורמציה שלנו כמויות חריגות של זעם. אגב, ושל חשדנות. הזעם יוצר את המשבר האופקי, החשדנות את המשבר האנכי, ביחד יוצר את הקיטוב. אם מישהו יהיה לו דיאטה קולינרית מלאה בכמות חריגה, אגב, שומנים וסוכרים זה דבר חשוב. מה הבעיה בדיאטה לא בריאה? זה לא שיש שם שומנים וסוכרים, אלא מה הבעיה בדיאטה לא בריאה? שיש שם כמות חריגה של שומנים וסוכרים, ומי שיחיה לאור דיאטה כזאת יהיה לא בריא. חברה שדיאטת האינפורמציה
שלה מלאה בכמויות חריגות של זעם וחשדנות, לא יכולה להיות חברה בריאה. מי שמפחד מהבינה המלאכותית שעתידה להשתלט עלינו, אני חוזר על מה שאמרתי, צריך להתעדכן. בינה מלאכותית כבר מעצבת את סביבת האינפורמציה שלנו, ואימייל את הבריאות של החברה שלנו. יש לי זמן להרצאה השלישית, או... מתי? אני איבדתי תחושה של זמן, אז יש לי... ללכת על זה. אוקיי, יש פה שאלה איך מגינים על החברה מהדבר הזה. אני רוצה להגיד משהו על זה, אולי אני... האנושות מתחככת ופוגשת בינה מלאכותית בשתי גלים. הגל הראשון היה פייסבוק, טיק טוק. זאת בינה מלאכותית שממיינת אינפורמציה. עכשיו אנחנו בגל השני של ה-AI, לא הראשון, זאת הטעות. פשוט ChatGPT, Gemini, ה-LLMs, הם לא ממיינים אינפורמציה, מה הם עושים? הם יוצרים אינפורמציה. אז העולם שאתם רואים זה עולם שנוצר על ידי בינה מלאכותית שמיינה אינפורמציה. עכשיו אנחנו שואלים, איזה מין עולם יראה העולם שבו הבינה המלאכותית גם יוצרת את האינפורמציה? אבל יש חששות לגבי הבינה המלאכותית הזאת, שהרי המשימה אגב של סאם אלטמן, של OpenAI, המשימה של החברה שלו, וDeepMind של גוגל, ואנתרופיק ואילון מאסק, כל תאגידי ה-AI, זה לא לייצר צ'אטים שמספרים, זה לא לייצר LLMs, זה רק תחנה בדרך, לאן הם רוצים להגיע באמת. המשימה שלהם זה להגיע ל-AGI, למערכת שהיא אינטליגנטית בכל המובנים שהאדם הוא אינטליגנטי, וכשיגיעו לזה, בהצלחה לכל רואי החשבון שבחדר. אז אתה שואל, אוקיי, עכשיו, אז לשם זה נוסע. עכשיו, איך אנחנו נתמודד עם ה-AI העתידי שיהפוך רבים מדי מאיתנו למיותרים? זה בעתיד הלא רחוק. בעתיד הרחוק יש חששות שה-AI הזה ישתחרר משליטת האדם, ואלו חששות אמיתיות, שה-AI העתידי ישתחרר משליטת האדם ויאיים על עצם קיומנו. אחד התיאורטיקנים החשובים של עמק הסיליקון, אליעזר יודקובסקי, כתב לאחרונה ספר שהכותרת של הספר זה כך: If anybody builds it זה סופר אינטליגנציה, אנחנו ממש לא שם, אבל הערכות היא, הכסף של העולם מהמר שהולכים לשם. If anybody builds it, everybody dies. אוקיי, אז אלו איומים עתידיים. בשלב ראשון יהפוך אותנו למיותרים, ובשלב יותר מתקדם עשוי לאיים על עצם קיומנו. אני לא יודע איך להעריך את הסבירות של האיום השני, אבל האיום הראשון הוא כזה באיזה 50%. כדי להתמודד עם הבעיה העתידית של ה-AI, מה בני אדם צריכים לעשות כבר עכשיו? לשתף פעולה, לעשות רגולציה, לחשוב ביחד על פתרונות. אבל מה הפעולה, השריר המרכזי שחברה מקוטבת לא יודעת להפעיל? את היכולת לשתף פעולה. זאת אומרת, חוסר היכולת שלנו להתמודד כבר עכשיו עם ההשלכות של הגל השני של ה-AI, נובע מכך שהיכולת שלנו לשתף פעולה נשברה, מתי? בגל הראשון של ה-AI. אבל אם נצליח לשתף פעולה, צריך להתחיל בדבר נורא פשוט. חיול אחר של האלגוריתם. ב-2020 פייסבוק, בתקופה שאמרו, טוב, צריך להנמיך את גובה הלהבות, חילה קצת אחרת את האלגוריתם. קצת פחות זעם, קצת פחות קונספירציות, קצת פחות דיאטת אינפורמציה, טיפה, פחות לוהטת.
להוריד את הטמפרטורה של האינפורמציה. כשאתה מוריד את הטמפרטורה של האינפורמציה, אתה מוריד את הטמפרטורה של החברה. היא נרגעת קצת. אפשר לחזור לדבר. היא עשתה את זה, אגב, כמה זמן זה החזיק מעמד הורדת הטמפרטורה של האלגוריתם של פייסבוק? חודשיים הרעב לרווחים דחף אותם להחזיר דברים לקדמותם. אבל הנה שאלה. למה מלכתחילה שההחלטה על האופן שבו האלגוריתם מחויל יהיה החלטה של בעלי המניות של מטא? אם האלגוריתם מעצב את החברה, למה שהחברה לא תעצב את האלגוריתם? אלו השאלות שאנחנו צריכים להתחיל לשאול את עצמנו. אנחנו לא שואלים אותם, אנחנו מוסחי דעת, אבל אלו שאלות, שאלות של רגולציה, אלו שאלות רציניות, אלו שאלות. אז למי ששאל מה אפשר לעשות, ככה מתחיל להיראות, בגלל שההבדל בין הגל הקודם של ה-AI לגל הבא של ה-AI, הגל הבא של ה-AI עשוי לא להיות בשליטתנו. הגל הקודם, זה שממיין אינפורמציה, זה שקובע את המינונים, הוא לגמרי בשליטתנו. למה שבדיאטת האינפורמציה של אנשים יהיה... אני לא יודע איך אמורה לראות דיאטה בריאה, כי זה ניסוי וטעייה, אבל אני יודע שיש כמות מסוימת של שומנים שמעליהם זה כבר לא בריא, וכמות מסוימת של סוכרים שמעליהם זה לא בריא. אנחנו צריכים להתחיל לשאול שאלה, יש כמות מסוימת של אינפורמציה מלאה בזעם. אולי 20% זה בריא. אולי 40%, אני לא יודע אגב מה הקו. אני יודע שכשאנחנו עוברים תקרה מסוימת, דמוקרטיה לא יכולה לתפקד. ואני יודע שעברנו את התקרה הזאת. ואנחנו רואים את משבר הדמוקרטיה בכל העולם המערבי. אכלתי בעצם נסיים כאן את האירוע? רגע, אולי נעיר רק הערה אחת על ישראל, אני אוותר על ההרצאה השלישית, אני אעיר רק הערה אחת על ישראל. זה היה מאוד גלובלי, ואגב, אני חושב שאנחנו צריכים לשאול שאלות גלובליות. המשבר הפנים-ישראלי, לא נבין אותו אם לא נבין את המשבר הפוליטי הגלובלי. זה כמו משל למה הדבר דומה, שמישהו ישאל למה הקיץ בתל אביב הוא יותר חם מבעבר ויותר ארוך מבעבר. והוא יחפש סיבות בתל אביב. דוד, יש משבר אקלים גלובלי. יש התחממות גלובלית. תל אביב היא חלק מהגלובוס. לא תוכל להבין את הקיץ בתל אביב בלי שתבין, תשאל שאלה על האקלים הגלובלי. יש משבר פוליטי גלובלי. ולא נוכל להבין את המשבר הפוליטי שלנו בלי להבין את המאפיינים של המשבר הפוליטי הגלובלי. ואף על פי כן, וזה מה שניסיתי לעשות כאן, ואף על פי כן, מילה אחת על ישראל. ישראל היא מאוד מאוד דומה לאמריקה. יש משבר אמון כלפי המוסדות ומשבר של שנאה אחד כלפי השני. מה שאומר השנאה מייצרת אסקלציה, ומשבר האמון מונע לעצור את האסקלציה, אין ברקסים. הסטרוקטורה של הכיתוב שלנו כמו אמריקה, והכוחות שמפצלים בינינו דומים מאוד לאמריקה, והנרטיבים שאנשים חיים מתוכם, לא ניכנס לזה כרגע, הם מאוד מאוד דומים לאמריקה ולעוד מדינות בעולם. במובן הזה ישראל דומה לשאר העולם. אבל יש לישראלים משהו שאין לשאר העולם. ומה שאני הולך להגיד עכשיו, יש לישראלי משהו, זה לא מבטל את הדבר הראשון. זה רק נוסף עליו. יש בין ישראלים אחווה. זאת אומרת, בזמן, וכולנו יודעים את זה, וכולנו חווינו את זה, וכולנו מבינים את זה, כי כולנו מרגישים את זה, שישראלים שונאים אחד את השני, ובעת ובעונה אחת מוכנים למות אחד למען השני. באמריקה יש שם רק וקטור אחד, שנאה. בישראל יש שתי כוחות, שנאה, כמו באמריקה, ואחווה, פלוס אחווה, בניגוד לאמריקה. וככה פרדוקס השנאה האהבה של ישראלים הוא ייחודי לישראל. וכאן שאלה, האם ישראל, בגלל האופי הייחודי שלה,
יכולה להצליח להתמודד עם המשבר הזה אחרת ממדינות אחרות בעולם? האם ישראל יש את הפוטנציאל? לא בטוח שהיא תגשים אותה, אבל יש לישראל את הפוטנציאל להיות מדינת הפוסט-כיתוב הראשונה בעולם. התנועה הקיבוצית היא דוגמה לכך. הדוגמה הקיבוצית היא מיזם הבית המשותף, שהקיבוץ הדתי והתנועה הקיבוצית עובדים ביחד, מתמזגים ביחד, רוצים להיות בית משותף ביחד. זה הדגמה לעוד כוחות שיש בכל החברה הישראלית שמפעילים את השריר של האחווה. יש כוחות אחרים שמפעילים את השריר של השנאה. אנחנו לא יודעים מה ייקח כאן. אנחנו לא יודעים מה יקבע, אבל לישראל יש פוטנציאל, בגלל האופי הפרדוקסלי שלה, להיות מדינת פוסט-כיתוב הראשונה, או אם תרצו, להיות המדינה הראשונה שיוצאת ממגפת הכיתוב העולמית. תודה רבה לכם.